מן השמיים. נאמר שתיים, שלוש הלכות. איפה האיש היקר? יצא? אין לו פה. תביא אותו שיצא, נסע הרבית עכשיו ברגע זה. ערב טוב, ערב טוב לכל הקהל הקדוש והנכבד, השם ישמח אתכם. ממש מה שנקרא בבחינה של זריזים, מקדימים למצוות, אנחנו זריזים בעזרת השם למצווה הבאה שזה תפילת ערבית. לא לפני שנקיים את מה שחז"ל הקדושים קבעו לנו בתלמוד תורה כנגד כולם, אז בעזרת השם נאמר שתיים שלוש הלכות ונזכה כולנו בעזרת השם יתברך להיות בני העולם הבא. אמן. בעיתו בזמנו עד 120 שנה, תגידו אמן. הציבור בשעת הברכה של ברכת הכהנים. בשעה שהכהנים מברכים את הציבור, צריכים הציבור לעמוד על רגליהם. וכן המנהג, מכל מקום, אדם שהוא לא בקו בריאותו ותשוש כוח, שאינם יכולים לעמוד על רגליהם, רשאים לשבת בשעת ברכת הכהנים. הלכה נוספת, בשעה שהכהנים מברכים את הציבור, לא יאמרו הציבור שום פסוק, אלא ישתוקו ויכוונו לברכה. כי יש כאלו שאומרים בברכך, יש כל מיני סידורים, שנותנים שם כל מיני שורות של פסוקים וכו'. אומרים להימנע מן הדבר הזה, אומרת ההלכה להימנע מן הדבר הזה. ולא לומר שום דבר, שום פסוק, אלא לשתוק ולכוון לברכת הכהנים. וכן המנהג בעיר הקודש ירושלים, שלא לומר שום פסוק בשעת ברכת הכהנים. כי אם לשתוק ולשמוע. הלכה נוספת, בשעה שהכהנים מברכים את הציבור, יעמדו הציבור כנגד הכהנים או לצדיהם ולא לאחריהם, כדי שיהיו בכלל הברכה. ועל הצד הטוב ביותר, עדיף לעמוד לפניהם ממש אם אפשר. ועל כל פנים, מי שעומד כנגד צדדי הכהנים, צריך לצדד פניו לצד הצפון או דרום למקום עמידת הכהנים. דהיינו, שאם אני נמצא כאן עכשיו, אני מראה לכם גם שתדעו בעזרת השם, כמו שאני עומד כאן, והכהנים עכשיו מברכים, אז טיפה לצדד את פניי לכיווניהם. ועל כל פנים, מי שעומד כנגד צדדי הכהנים, צריך לצדד פניו לצפון או דרום למקום עמידת הכהנים, כדי שיהיו פניו נוטים כנגד פני הכהנים. יפה, ממשיכים עוד טיפה לפי האישור. לא יסתכלו, רבותיי, נקודה חשובה, דקה אחת כספי. לא יסתכלו הציבור על הכהנים בשעת ברכת הכהנים. לא להביט ולהסתכל בפניהם, כדי שלא יסיחו דעתם מן הברכה. וכל שכן שלא יסתכלו במקום אחר. מצד הדין אין איסור אלא בהסתכלות מרובה, שיכול לבוא לידי היסח דעת, אבל ראייה קצת מותרת, שדווקא בזמן המידה שהיו מברכים בשם המפורש, והשכינה הייתה שורה על ידיהם, היה אסור אפילו ראייה קצת. מה שאין כן בזמן הזה, ומכל מקום נוהגים גם בזמן הזה, זכר למקדש שלא להביט בהם כלל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, יהיה לזכות הנפטרים עליהם ושלום ביניהם, גמורים במזל טוב, משפחת שמה אילוב, וגם מרת האישה היקרה, יונה בדינה למשפחת מינס, נשבתה בגן עדן, וגם למשפט המנוח היקרה.